בעצם מה הבעיה בנושא הזה, הוא המטרה בעצם של ההרצאה שלנו, פתרונות למצבים שמוגדרים כסיוט לשקם, rehabilitation nightmares, שלכל מקרה יש בעצם פתרון משלו, ואני לא רוצה שתחשבו שיש לכם פטיש ביד וכל דבר נראה כמו מסמר, אלא יותר tailored medicine, מה שנקרא, רפואה מותאמת אישית, ולצורך כך אנחנו בעצם צריכים להכיר כמה שיותר דרכים ושיטות לשיקום, כדי שניתן יהיה לתת לכל מטופל את הפתרון שלו, כפי שקיים היום גם ברפואה הכללית, שזה בעצם הרפואה המותאמת אישית, ולצורך כך בעצם אתם צריכים את הכלים הכירורגיים. ומה שאני הולך לדבר בהרצאה זה בעיקר גם על הכלים הכירורגיים, ואיך לפתור בעיה בכל אחד מהנושאים שאני אדבר עליהם כרגע באוטליין. קודם כל, מקרים מסובכים של חסר עצם חלקי בלסת, העליונה או התחתונה, יותר קל להתרכז בלסת התחתונה מהסיבות שיש שם את הצו המנדיבולרי, ובלסת העליונה בדרך כלל הרמות סינוסים יכולות לפתור את הבעיה, אז יותר קל להתמודד עם הלסת התחתונה ולהציג, אבל אני גם מדבר על הלסת העליונה כמובן. מקרים מסובכים של לסת שלמה, בדרך כלל מקרים כאלה מגיעים אליכם מטופלים עם חסר עצם מלא, כמו מקרים של לור 3, שזה אומר עצם פחות מ-10 מילימטר, ואיך אפשר לנסות לפתור את זה. אחר כך אנחנו נדבר על מקרים שיש לנו שתי לסתות מחוסרות שיניים, או שצריך לעקור את כל השיניים, ובעצם מה עושים במקרים כאלה, שבו אתה גם צריך לקבוע את ה-vertical dimensions, וגם כל מיני דברים נוספים, ולהוציא גם תוצאה אסתטית. ובסוף אני אדבר קצת על הנושא של patient-specific implant, שזה שתלים מודפסים בהתאמה אישית, שזה בעצם העתיד, אני מאמין, וזה מה שבעצם נותן לנו את האפשרות לשקם גם מקרים מאוד מאוד מורכבים, שעצם כבר אין, ובעצם אי אפשר לעשות יותר שתלים קונבנציונליים, ואפילו לא שתלים קצרים. אז זה בגדול, ה-outline, ואני אכנס עכשיו לנושא ונושא. אז הנושא הראשון זה חוסר ורטיקלי והוריזונטלי של עצם, גם ברמת האיכות שלה וגם ברמת הכמות שלה. אז החסר הזה, בדרך כלל, המטרה שלנו בסופו של יום זה לשקם שתלים רגילים. להגיע למצב שאנחנו יכולים לעשות שתלים סטנדרטיים, כמו שאתם מכירים. אופציות השיקום שלנו במקרה כזה זה או לגדל עצם, ורטיקלית או הוריזונטלית, על ידי שימוש בממברנת טיטניום, ובון גרפטינג כמובן. בון גרפטינג זה בדרך כלל עצם שמגיעה בקופסה מאדם בדרך כלל, או ומשולב עם עצם של הבן אדם עצמו, על ידי סקרייפינג של האזור, עירות של האזור, ושימוש גם בעצם ממקור אדם וגם בעצם ממקור המטופל עצמו. אפשרות נוספת זה להשתמש בשתלים קצרים, יש הרבה חברות בשוק, אני אדבר כרגע על סוג אחר, אחד שאני משתמש בו, ואפשרות נוספת זה להשתמש בשתל מודפס בהתאמה אישית, אני אדבר על זה גם בהמשך, אז כרגע הנושא, אני אשאיר אותו פתוח. והאופציה האחרונה זה בון בלוקס, בעצם לקחת עצם מהמטופל או מהאגן, או מהקלווריה, או מהרמוס, או מהסימפיזיס, מכל מיני מקומות שאפשר, תלוי בכמות כמובן שחסרה, וזה לרוב הפתרון שנותנים למטופלים שמגיעים אליכם למרפאות, בון בלוקס. ואני רוצה להגיד לכם שזה לא הפתרון האידיאלי ולא הפתרון היחיד, ויש עוד פתרונות הרבה יותר אלגנטיים, ואני אנסה לתת לכם כמה דוגמאות על כל נושא. אז הנושא הראשון שאני רוצה לתת עליו דוגמה, זה גידול עצם ורטיקלית והוריזונטלית. אז אני אתחיל ישר בדוגמה, זה החלק הכי פשוט. אז זאת מטופלת בת 50, בריאה, הגיע אליי עם חוסר ורטיקלי והוריזונטלי בלסת התחתונה, היא לא הסכימה לשתלים מודפסים, שתלים קצרים, היא רצתה אסתטית וגם פונקציונלית, שתל נורמלי, סטנדרטי, של 13 מילימטר, כמו שאנחנו עושים בדרך כלל. אז מה שהשתמשתי פה זה ממברנת טיטניום מחוזקת בלסת התחתונה, והשתמשתי גם, כמו שאמרתי קודם, בעצם אדם ואוטוגרפט. זאת אומרת, גירדתי מהמטופלת עצמה בזמן הניתוח, מהאזור של הניתוח, את העצם כדי שאפשר להשתמש בה לצורך ההשתלה. אז זאת המטופלת. כמו שאתם רואים, למרות שזה נראה, אני לא יודע אם רואים את הקרסור שלי, את הסמן, למרות שזה נראה כאילו יש פה 10 מילימטר, אם תסתכלו טוב על ה-CT התלת-ממדי, אתם תראו שבעצם זה בעצם הקיר הלינגואלי. וחסר בקיר הבוקלי כמעט הכל, ובפועל זה החלק שיש לנו לשקם את הלסת, ואז זה גורם לנו לכך שהיחס כותרת שורש פה יהיה בלתי נסבל. בנוסף צריך לעקור פה שן 45,
שאיבדה כבר את כל העצם שלה, כדי שאפשר יהיה לעשות את ההשתלה, כי אתם לא יכולים לעשות השתלת העצם על שן שהיא נמצאת שם, כי העצם לא תיקלט. אז מה עושים? אז עושים ממברנה טיטניום מחוזקת, בדרך כלל אפשר לקבע אותה או עם פינים או עם ברגים, זה לא משנה באיזה אופן אתם עושים את זה, ואחרי שאתם ממתינים 5 חודשים, יש לכם את הבנייה של העצם שאתם רציתם, אתם יכולים לראות גם בחתכים של הסיטי, אחרי 5 חודשים, איך זה נראה, ככה זה היה נראה קודם, וככה זה נראה עכשיו, זאת אומרת 14.22 מילימטר עצם, כשבמקור היה לנו אולי 5 או 6 מילימטר בפועל לעשות שתל, 10 מילימטר עם הקיר הלינגואלי, שהוא לא פונקציונלי במקרה הזה. אז זה פתרון שהוא פתרון אלגנטי, אבל פתרון מורכב. הוא מורכב כי הוא דורש ממברנה טיטניום. עוד דבר חשוב שלא אמרתי לגבי הממברנה טיטניום, זה שהן בדרך כלל נחשפות, וזה נורמלי, וזה בסדר, וצריך להיות מודעים לזה, ושיהיה לך את הניסיון לדעת איך להתמודד עם זה, ובדרך כלל ההתמודדות היא שטיפות והמתנה, ובדרך כלל אחרי 5 חודשים, גם אם היא חשופה, העצם מתחת נבנית. אפשרות נוספת לעשות שיקום חלקי, בלסת מחוסרת חלקית, זה עדי שימוש בשתלים קצרים. אני משתמש בשתלי פירמידיון, פה אתם יכולים לראות דוגמה, בלסת התחתונה באותו אזור, שן 46-47, התכנון של סימפלנט, פוסטבו, הטכנאי עשה את התכנון, והביצוע בסופו של יום. זה פתרון מהיר יחסית, אלגנטי, לא מתאים לכל מקרה, אבל בהחלט מקרה אלגנטי ופשוט, והרבה יותר זול. מצבים נוספים שיכולים להיות, זה מצבים שבהם הלסת שלמה כולה חסרה או שיניים, או שצריך לעקור את השיניים, במקרים שאתם רואים בתמונה פה למעלה, זה מקרים של לור 3, כלומר, מתחת ל10 מילימטר עצם, ופה פתרונות הם מוגבלים מאוד, ואפשר לחשוב על כמה וכמה אופציות לשיקום, כי המטרה שלנו היא גם לבנות הוריזונטלית, וגם לבנות ורטיקלית את העצם. אז האופציות הן, כמו שהראינו קודם, יש את האופציה של בנייה של העצם על ידי ממברנת טיטניום, להשתמש בשתלים קצרים, אם אפשר, להשתמש בשתלים מודפסים, או להוציא את העצב מהתעלה ולעשות בון גרפטינג. האופציה של ממברנת טיטניום בלסת שלמה, אני מוריד אותה מהשולחן, זו אופציה לא טובה, זו אופציה שתגרום להרבה מאוד חשיפות, והיא מורבידיות גבוהה, ותוצאה היא לא תהיה פרדיקטבילית, אני לא ממליץ לעשות מקרים כאלה על ידי ממברנת טיטניום. יש אפשרויות היום לעשות כל מיני קייג'ים ממתכת, אבל זה גם, זה יותר מורכב ומצריך הדפסות ועניינים. אנחנו נחשוב יותר בפשטות. שוב, יש לנו את האפשרות לעשות את ההוצאה של העצב מהתעלה, ואני אראה לכם דוגמה למקרה כזה. זאת מטופלת שהגיעה אליי מגיל 16 ללא שיניים, אתם רואים את החוסר עצם הקיצוני. היא בעצם עשו לה שתלים מקדימה באזור הקדמי, בלסת התחתונה, אבל כתוצאה מהספיגה המסיבית, הם נשארו ממש באחיזה מאוד מאוד חלשה, ובעצם גם העצבים הם כל כך חשופים, שכל פעם שהיא מנסה לשים את התותבת, היא מקבלת גם זרמים בשפה, וחוסר יכולת לתפקד מבחינה פונקציונלית. היא סך הכל הייתה, היא בת 63, בריאה, התלונה העיקרית שלה היה חוסר עצם מניפולרית לשיקום, והיא ביקשה שיקום קבוע. אז האפשרות הייתה פה לעשות איזשהו משהו קיצוני יותר, שיאפשר לי לקבע את השתלים לעצם הבזלית שלה, לעצם שנמצאת מתחת לעצב של המנדיבולה, וזה מה שעשינו, הוצאנו את לקחנו עצם מהקלווריה, הוצאנו את העצב מהתעלה, אתם רואים בתמונה פה את העצב, את הגומי הזה שמחזיק את העצב, זה העצב, אחר כך השתלנו את העצם מהקלווריה בלסת התחתונה, קיבלנו אותו עם ברגים, רצוי מאוד שהברגים יהיו איפה שאתם רוצים אחר כך לעשות את השתלים, ואחרי כמה חודשים אפשר לעשות את השתלים ולשקם בהמשך, ככה היא אחרי 8 חודשים, 8 שנים פולו-אפ, סליחה, סך הכל מרוצה והכל יציב so far. אבל יש הרבה חסרונות לדבר הזה, בעצם עצם הקלווריה זה ניתוח, אנחנו צריכים לעשות את זה בהרדמה כללית, יש לנו שתי אתרי ניתוח, גם של החלל הפה וגם של הגולגולת, אני צריך להמתין 5 עד 6 חודשים בשביל שהעצם תיקלט, 3 חודשים להמתין עד שהשתלים ייקלטו, כמובן שזה לא זול, ולא כל אחד יכול לעשות את זה, אני מאמין שיותר כירורגים פה ולסת עושים את זה, אז זה לא האופציה האידיאלית. יש אופציה יותר פשוטה, במקרים בהם יש קצת יותר עצם מעל העצב,
שזה יותר נכון בין 5 ל-8 מילימטר, כמו שהראיתי קודם, לשתלים קצרים. אז זה גבר בין 55 עם יתר לחץ דם וקולסטרול, הוא הגיע לבתי החולים בארץ, כל האופציות שנתנו לו זה רק השתלת עצם מהאגן או מהקלווריה, בשביל לבנות את הלסת האחורית. מה היה אצל רופא שיניים? רופא שיניים ניסה לעשות פתרון של 7 שתלים צפופים מאוד בלסת הקדמית, תחתונה, בניסיון לעשות קנטיליבר של כמעט 3 שיניים מכל צד. זה פתרון שהוא לא טוב, עם קנטיליבר מסיבי מדי, עם התוצאה לא יכולה להיות טובה, וגם הצפיפות שיש כרגע בין השתלים לא תאפשר לשום שתל לשרוד לאורך שנים, ולא מומלץ לעשות את זה ככה. אז בעצם התוכנית שלנו הייתה גם להוציא את השתלים בשביל לרווח, וגם לעשות שתלים קצרים. זה התכנון בסימפלנט, אתם רואים את העודף של השתלים, אני רווחתי פה את השתלים, הורדתי והוצאתי כמה, ועשינו את השתלים לא בדיוק לפי התוכנית, כי לדעתי היה פה אפשר להשאיר יותר בצד הימני, אז עשיתי יותר בצד השמאלי דווקא, אבל אלה שתלים של 5 מילימטר, של פירמידיון, וזאת התוצאה הסופית, לא בוצעה על ידי, במרפאה בשורם, עם 2.5 שנים של פולו-אפ. אפשרות שלישית, בעצם זה המקרים היותר מורכבים, ועיקר ההרצאה שלנו, זה הנושא של ביימקס ריקונסטרקשן, בעצם מקרים מורכבים יותר, שבהם אנחנו רוצים לתת פתרון, של אימידיאט לודינג, בעצם המסע מיידית למטופל, ואני אראה לכם כמה דוגמאות, ובעצם נדבר קצת על הפרוטוקול. אז ביימקס, המטרה שלנו זה קודם כל, הפיטפולס שלנו, זאת אומרת, המקרים שבהם אנחנו צריכים להיזהר, זה ה-vertical dimensions. ברגע שאנחנו עוקרים את כל השיניים, או מקרה של בן אדם שהוא ברוקסיסט, ואיבד הרבה מאוד מהגובה הוורטיקלי שלו, אז כשאין לך בעצם שום שן מול הצד השני, שיכולה לתת לך את ה-vertical dimensions, אתה צריך לקחת בחשבון ש... אתה צריך לדעת להכיר איך לעשות את זה ואיך לגלות מחדש את ה-VD של המטופל. כמובן שפה האובדן הוא גם הוריזונטלי, גם ורטיקלי, ולכן צריך גם לדעת לבנות עצם מהבחינה הזאת. והיום במקרים של המסות מיידיות, המטופל מבקש ודורש, כמו בטרנד הזה, שפתרון יהיה מיידי, שיהיה תוצאה מיידית. יש לי פרוטוקול שאני משתמש בו, אני תכף אסביר לכם עליו. אז האופציות הטיפוליות שיש לנו במקרה הזה זה או להשתמש בשתלים מיוחדים, אני משתמש בהעמסות מיידיות בשתלים של Alpha Bio הזה, או SPI, או NEO, שזה שתלים שהם יותר אגרסיביים, והיכולת שלהם להוציא ולהתקבע על העצם היא יותר טובה, ולכן בעצם ההעמסה מצליחה יותר. ניסיתי לעשות את זה עם שתלים אחרים, אני יכול להגיד שזה פחות מוצלח, בדרך כלל השתלים הקיצוניים ביותר, הדיסטלים, אלה שסופגים את כל העומס, הם אלה שגם נכשלים. אני לא רואה כישלונות כמעט בשתלים, שאתה משתמש בשתלים הנכונים, אז זה מאוד מאוד חשוב לדעת איזה שתל משתמשים. האפשרות הנוספת לשיקום זה עוד פעם להשתמש בשתלים קצרים, אפשר לעשות העמסה לשתלים האלה, ואני אראה לכם גם כמה דוגמאות במקרה הזה. שתלים קצרים היום זה פתרון שמדברים עליו הרבה בכנסים, הכנס האחרון שהיה בתל אביב, באילטון של האיגוד שלנו שעשינו, אז היו הרבה מאוד הרצאות בנושא הזה של שתלים קצרים, זה פתרונות שהם פתרונות היום לא רעים, ורוב החברות מתמקדות גם בזה, כי בעצם זה מאפשר לנו לעשות שיקום יחסית פשוט ולא מורכב מדי, שלא מצריך ניתוחים גדולים מדי. אפשרות נוספת זה להשתמש בשתלים מותאמים אישית, שה-specialized PSI, patient specific implant, זה בעצם הסאפריוסטלים המודפסים, ובעצם בדרך כלל משלבים אותם עם שתלים רגילים, כלומר הם נמצאים באזור האחורי, במנדיבולה, אותו דבר במקסילה, אם יש חוסר אז גם במקרה הזה. השימוש בשתלים מודפסים בלסת העליונה היא מוגבלת בדרך כלל למקרים של או אובדן עצם קיצוני, או במקרים בהם למטופל יש איזשהו סינוסיטיס כרוני, או איזושהי קונטרה-אינדיקציה להיכנס לסינוס ולעשות הרמת סינוס, כי בסופו של יום, Keep it simple זה הפתרון הכי נכון. זאת אומרת, אם יש למטופל אופציה לעשות הרמת סינוס, אני לא אלך לעשות לו שתל מודפס, כן? כי זה הרבה יותר מסובך, יקר ולא מומלץ. אבל patient specific implants זה פתרון מצוין להמסה מיידית, ואני אראה לכם אחר כך גם דוגמאות למקרים האלה. אז דוגמאות שאני אתן לכם במקרה הזה,
יש נושא שלם על PSI שנדבר בסוף, אז יותר נדבר על שתלים SPI וניאו להמסה המיידית ושתלי פירמידיון. מה היה בעבר? זאת אומרת, החיסרון של השיטות הישנות, זה שבעצם המטופל היה צריך להמתין בסבלנות עם זוג תותבות שלמות, עד שישה חודשים יסתיימו, או ארבעה חודשים, תלוי באיזה פרוטוקול אתם משתמשים, וזה הדרך היחידה שאנחנו הכרנו. אז זה היה גם עניין של המורבידיות, למטופל היה בעיה פונטית בדרך כלל, לדבר כמו שצריך, כמובן שהנוחות של האכילה, הנוחות של הדיבור, הביטחון העצמי שלו ברגע שהשיניים זזות, בעיקר אני קלטתי את זה באנשים שצריכים לדבר הרבה מול קהל, הפחד שלהם שהשיניים יזוזו להם, זה פחד ממשי, והיה קשה נורא להתמודד, אתם הפכתם יותר לפסיכולוגים של להרגיע אותם ושיהיה בסדר, וכל מיני דבקים וכל מיני אופציות כאלו אחרות. אני באופן אישי חושב שהשיטה החדשה היא שיטה מצוינת, אני אתן לכם דוגמה לאיך זה היה עד עכשיו, כדי שיהיה אפשר משם בעצם להמשיך. אז בעבר מטופל היה מגיע, זה דוגמה למטופל בן 58, סך הכל היה בריא, היה לו אמנם קצת סכרת, יתר לחץ דם וקולסטרול, אבל היא הייתה סכרת מאוזנת. הלסטה העליונה, הוא הגיע עם תותבת משלו, ולסטה תחתונה תותבת על ארבעה שתלים בלי הגומיות, רק יושבים על הבולס, והוא רצה שיקום קבוע. אז התוכנית הייתה לעשות 10 שתלים בלסטה העליונה, ארבעה, להוסיף עוד ארבעה ללסת התחתונה מעבר לארבעה שכבר יש לו, לפזר אותם כמובן נכון, להמתין בערך 6 חודשים, ובהמשך לעשות לו גשר חרסינה, גם בלסת העליונה, גם בלסת התחתונה. הדברים שאני מדגיש שזה חשוב במקרה כזה, זה קודם כל הסכרת שלו, אנחנו רוצים שההמוגלובין A1C שלו יהיה מתחת ל-7%, אני עשיתי גם 8, יש נטייה לחזרה של חלק מהשתלים, בדרך כלל שאנחנו עושים, שאני עושה המסה מיידית, אני מתכנן יותר שתלים, נגיד אם אנחנו עושים 10 שתלים בלסת העליונה, אני עושה 12, ובלסת התחתונה עם 8 אז אני עושה 10. דבר נוסף, בעיקר כי חלק מהטיפולים האלה נעשים בסדציות, זה יתר לחץ דם, חייבים להתאים אותו לקראת הניתוח, זה מאוד מאוד חשוב גם, בעיקר בגלל הדימום. אז זה המטופל, ככה התותבות שלו נראות, אתם רואים את כל הריפודים החוזרים והנשנים, יש לזה המון חסרונות, וזו גישה שהיא גישה ישנה. זה המטופל אחרי החשיפה של השתלים, לפני השיקום, הוא המתין חצי שנה עם התותבות, אתם רואים את הלכלוך שזה משאיר, לאורך הרבה זמן, אחר כך לא עושים את המבנים, ואת השיקום הסופי מהחרסינה. כמובן שמבחינת איכות, כמובן שהרבה יותר נוח לו עכשיו, הוא יכול לאכול, לתפקד, גם מבחינה פונטית, אבל יש חיסרון לשיטה הישנה הזאת, קודם כל זה לוקח הרבה יותר זמן, צריך להזמין אותו כמה וכמה פעמים, כל פעם לריפוד מחדש, לוודא שהשתלים לא נחשפים, הרבה פחות נוח למטופל, יש שינויים פונטיים וגם שינויים באכילה, אין תחושה בחך כי זה חך מלא, אז הוא גם לא מרגיש את הטעם של האוכל, ומאוד קשה לאכול בצורה הזאת. יש סיכון לחשיפה של השתלים, זה דבר שקורה די הרבה, תותבות זה תותבות שמועמסות על רקמה רכה, כל הרקמה שנמצאת מעל השתלים, בדרך כלל היא נחשפת, במקרים של חשיפות אין ברירה, חייבים לשים שם כיפת ריפוי, יש דרגות של חשיפה, כלומר אם אני עדיין לא רואה את החור של הבורג, של הבורג של הקאבר סקרו, אז אני עדיין יכול להמתין אם המטופל משתף פעולה ויודע לשטוף כמו שצריך, במקרים שבהם הוא לא משתף פעולה, אנחנו צריכים לשים כיפת ריפוי ולשחרר אותה בתותבת. זה מאוד קשה, כי אתה אף פעם לא יכול לדעת אם התותבת באמת לא, תוך כדי תנועה קיצונית, לא יכולה לגרום לעומס לטרלי, לא רק ורטיקלי על השתלים, ובעצם להכשיל אותם. כמובן שזה הרבה פחות אסתטי, אין מה להשוות, וגם מבחינת הביטחון העצמי של המטופל. אז השיטה הזאת של ה-immediate loading, אחרי שיש לנו קצת יותר כלים להתמודד איתה, זה הפרוטוקול שאני משתמש בו, הפרוטוקול להמסע המיידית כולל אצלי מסגרת של 10 ימים, זה המקסימום, כאשר אני משתדל לעמוד ב-48 שעות, בין 24 ל-48 שעות, מהרגע שעשיתי את השתלים עד הרגע שאני מאמיס אותם, בהתחלה אנחנו עוקרים את כל השיניים, מאוד מאוד חשוב בנושא הזה לעשות עקירות א-טראומטיות, אתם צריכים את העצם הזאת היא קריטית לכם, ולכן בעצם הדבר הראשון שמטופל, שרופא שרוצה לעשות את זה, צריך להיות מסוגל לעשות את זה, עקירות א-טראומטיות. עקירות כאלה שיש לו כבר ניסיון בהם, הוא כבר ביצע את זה,
והוא יודע איך לעשות את העקירות ככה שרוב העצם תישמר, כי אם הוא עקר בצורה אגרסיבית והרס את הפלטה הבוקלית או את הפלטה הלינגואלית, לא יישאר לו הרבה מדי עצם אחר כך להמסה מיידית. כמובן, המון שטיפות, קיורטאז', להוציא את כל הגרנולציות, זה מאוד מאוד חשוב, ובון גרפטינג, גם דבר מאוד חשוב, בעיקר בחלק הבוקלי, שם אנחנו משתדלים תמיד לעשות את השתלים בהמסה מיידית, כמה שיותר פלטינליים או לינגואליים. צריך לשמור אותם כמה שיותר קרוב ללשון או לחך, כי הקיר הבוקלי הזה הולך להיספג לנו, ואנחנו לא רוצים את הספיגה שלו על השתל. אז גם הנושא של המיקום וגם הנושא של העצם, מאוד מאוד חשוב, בעיקר בחלק הבוקלי של הלסת. במקרים שעושים המסע, אני מאמיס בין 6-8 שתלים לתותבת, שאר השתלים מאחורה נשארים לא חשופים, בדרך כלל זה אזורים שבהם עשיתי הרמת סינוס, ואחרי זה אני משקם אחרי חצי שנה לשיקום קבוע מחרסינה. אנחנו כבר בניתוח שמים את המולטי יוניטים, סוגרים אותם ל-30 ניוטון, ולוקחים מידות. מאוד מאוד חשוב במקרה הזה של המידות, היות ואתם אחרי זה צריכים לשים כיפות ריפוי, אז אתם צריכים לעשות את התפירה שלכם עם תפרים בודדים. אני משתמש במשי, אבל זה חשוב התפרים הבודדים, כי אם אתם תעשו קונטיניוס, ואחר כך תוציאו את הטרנספרים, הכל יקרוס ויסגר, ואתם לא תוכלו לראות בכלל איפה נמצא כל מולטי יוניט, ולשים עליו את הכיפות כדי שהמטופל יוכל ללכת הביתה. אז זה עוד דבר שהוא חשוב, ולמדתי אותו מניסיון, ועוד דבר אחד נוסף, וידי, זה הנושא בעצם העיקרי פה בהרצאה של המסות מיידיות, Vertical Dimensions, אם יש לו תותבת שהיא טובה, והוא מרוצה ממנה, והווידי שלה הוא תקין, אז בהחלט אפשר להשתמש בה ולעשות רג'יסטרי של זה עוד לפני הניתוח. אם זה לא טוב, צריך לדעת איך לעשות רג'יסטרי של וידי. אני משתמש ממקם את הלסתות בצנטריק ריליישנס כשאין שיניים, ומבקש מהמטופל לסגור ללא מאמץ, אני משתדל להיות זה שסוגר לו את הפה, עד שהשפתיים מגיעות למגע עדין. ברגע שהן מגיעות למגע עדין, אני מסמן את הנקודה הזאת, מסמן נקודה על האף, נקודה על הסנטר, ובודק את הגובה הזה, ואני מסתכל אחר כך ברמה האסתטית, לראות אם זה מספק. אם יש תמונות של העבר, מאוד מאוד חשוב ומאוד עוזר, אז אתם יכולים גם להסתכל על תמונות מהעבר, ולחשב את ה-VD ככה. צנטריק, כמובן, קו האמצע, זה שונה מאוד משכיבה לעומת ישיבה. דבר שגם למדתי על בשרי, הרבה מאוד פעמים בשכיבה, הרקמות נופלות אחורה, הצנטריק הוא לא הנכון, כנ"ל המיקום של השפה, והרבה פעמים התוצאה תהיה מראה אדנצ'ולוס, מראה ללא שיניים בתוצאה הסופית. תשכחו שיש לכם 24 שעות לייצר את התותבת עד 48, ואתם צריכים לקלוע בול. אין לכם אפשרות לחכות חודש-חודשיים, כי אז אתם בעצם לא עשיתם את המסע המיידית. אז גם בנושא הזה, המיקום של השפה והסימון שלה על היחס בין ליסטי שאתם לוקחים, הוא מאוד מאוד חשוב, כולל מיקום של ניבים וסמייל רג'יסטרי, לא ניתן לבצע בהרדמה, אבל ניתן לבצע אחרי זה. כל הדברים האלה הם קריטיים, זאת אומרת, זה משהו שבעצם למדנו ואנחנו יודעים גם ברמת השיקום, וצריכים לדעת לעשות את זה כמו שצריך. אני עושה או גישה פתוחה או גישה סגורה, אם זה גישה סגורה שאני מסיים, אמרתי את הנושא של התפרים, ושם את ההילינג קאפס. הפרוטוקול אמרנו 24-48 שעות להמסה, יום אחרי הניתוח, לא בכל המקרים, אבל בחלקם, אני שולח את המטופל לטכנאי. הטכנאי בודק את הסגר, את השיניים, עושה רג'יסטרי של כל המידות שאני לקחתי. אם המטופל מסוגל להגיע, לא תמיד הוא מסוגל, אבל לאלה שמסוגלים, זה מאוד מאוד עוזר לך ולמטופל, בעצם לא לחטוף את ההתקף לב ביום שהוא מגיע חזרה, והוא רוצה את השיניים שלו, כי יש לו יום למחרת איזשהו משהו. ואתה רוצה שהתוצאה תהיה טובה, ואתה רוצה שיהיה לך 100% אוקלוזיה, ו-100% מיקום נכון של השיניים, ולכן מאוד מאוד חשוב הנושא הזה, אם ניתן לשלוח את המטופל לטכנאי, 48 שעות אחרי זה המטופל מגיע לקליניקה, מקבלים את התותבת כבר, את הגשר, עכשיו מאוד חשוב, יש הרבה אנשים שעושים הרי המסע מיידית, שאפשר לעשות אותה גם באותו יום במרפאה, זה לא בעיה. אתה לוקח שרבולים, מחבר למולטי יוניטים, שם איזשהו גשר זמני מאקריל עם חורים, ומקבע אותם וחותך. זה אפשרי. הבעיה זה שזה לא ריגידי. זה רך. אקריל הוא לא דבר ריגידי. ובמרבית המקרים, התוצאות היותר טובות, זה לעשות גשר מוברג,
ריגידי, כלומר מחובר במתכת לכל השרוולים שלכם. והריגידיות הזאת היא קריטית, כי בעצם אז החלוקת כוחות על השתלים היא אחידה. לכן אני לא עושה את זה במעמד הניתוח, אלא יום יומיים אחרי זה, כי אצלי המעבדה שאני עובד איתה, מעבדה של אביטל, אז היא עושה לי את המתכת גם תוך 24 שעות, אתם צריכים למצוא את המעבדה המתאימה לכם כמובן, ואני סוגר אחרי זה את התותבת ב-35 ניוטון, ונותן למטופל ללכת הביתה, ולהחלים מהניתוח. האוקלוזיה שאני נותן למטופלים שלי זה גרופ פונקשן, ואני מסביר לו שהוא לא אוכל בכלל על התותבת בהתחלה, אנחנו עושים את זה הדרגתי, יש לנו את העקומה של אחרי 8 שבועות שהעצם היא הכי רכה, מ-8 שבועות מתחילה בניית עצם ולאט לאט היא עולה, ולכן אנחנו רוצים בחודשיים הראשונים בכלל לא להמיס על התותבת, ולאט לאט להתחיל להמיס, בהתחלה דברים רכים ובהמשך דברים קשים, שהקו, קאט-אוף זה בדרך כלל 4 חודשים, ואני אתן לכם פולו-אפ נוסף, זה כל חודשיים כמובן, עד לחצי שנה, אם יש איזשהו שחרור כמובן צריך מיד לידע את הרופא ולחבר, ניתן לכם דוגמאות לניתוחים מההתחלה עד הסוף, אז זאת מטופלת בת 47 בריאה, היא סבלה מחוסר שיניים אחוריות, כתוצאה מזה היה לה דריפטינג של כל השיניים לאחור והופעה של דיאסטמה של השיניים הקדמיות, היא סבלה מפאודונטיטיס והששת כל החיים שלה על החוסר של שיניים מאחורה, התוכנית הייתה בהתחלה total clearance, 8 שתלים בכל לסת, המסע של השתלים אחרי השתלת עצם, והיא ביקשה לא לעשות הרמות סינוסים, אנחנו התגברנו על, על המצב במקרה הזה, אתם יכולים לראות את ה-distal drifting, אני לא יודע אם רואים את זה, יראו את זה יותר בתמונות בהמשך, ניידות השיניים הייתה דרגה שנייה, סינוסים לא היה חובה לעשות שם המסע, התוכנית המקורית הייתה לתותבות, בהמשך היא ביקשה גשר חרסינה והתאמנו את זה בהתאם, היה לה חוסר של אסתטיקה, היה לה דיסטל דריפטינג עם הופעה של דיאסטמה שמאוד הפריע לה, וניידות של הגשר ושל השיניים עם פיגמנטציה של החניכיים, גם ברמת הפיגמנטציה היא ביקשה לנסות לחסות אותה אם אפשר, היא מתותבת הזמנית כבר. זה המרפאה, פה אנחנו ניתחנו אותה, השתמשתי פה בשתלי ניו, עוקרים את השיניים, חשוב ההכירה היא שתהיה עוד פעם א-טראומטית כמה שיותר, אחרי שעוקרים לסת עליונה ולסת תחתונה בעצם קודחים, אתם רואים את המיקום של הקדיחה כמה שיותר פלטינלית, במטרה לשמור על הקיר הבוקלי ככל הניתן, הכנסה של השתלים, אתם רואים את הטרדס שלהם, אתם רואים כמה שהם אגרסיביים יחסית לשתלים רגילים, הכנסה אני מכניס בדרך כלל בלסת העליונה עם ידית, גם כי אני יכול לשלוט על המיקום ועל הכיוון של ההכנסה, וגם כי אני מנסה תמיד להכניס את השיניים ואת השתלים כמה שיותר פלטינליים, כדי לא לעשות זוויות של מולטיוניטים יותר מדי מעבר ל-17 מעלות, אני משתדל לשמור על 17 מעלות. זה הכנסה של השתלים, אחרי שסיימנו להכניס את כל השתלים, אנחנו מוודאים שכולם כמה שיותר פלטינליים, ושהקיר הבוקלי נשמר, אחר כך אנחנו מחברים את המולטיוניטים, סוגרים אותם עם הכוח הנכון, מחברים את הטרנספרים, עושים את השתלת העצם, משחררים מתלה, וסוגרים, כמו שאמרתי, סימפלים. סגירה בודדת של תפר-תפר, ולא continuous, כי אחרת הכל ייסגר ויקרוס, ואנחנו רוצים להחזיר אחר כך כיפות. אתם רואים גם בלסת העליונה אותו דבר, את המיקום של הטרנספרים, שהוא בכיוון פלטינלי, והשתלת העצם, והסגירה של החניכיים עם סימפלים. בהמשך, אחרי המידות, אנחנו מחזירים כיפות ריפוי, הכיפות האלה הוא נשאר איתם למשך 24 עד 48, תלוי בטכנאי שלכם, במקרה שלה היא גם ביקשה אסתטיקה, אז היא קיבלה גם הזרקה של חומצה הלורונית לשפה ולנזולאביאל, זה המטופלת יום אחרי מגיעה לטכנאי, הוא מודד את השיניים, בהתאם למידות שלקחנו, מוודא שזה נכון, וככה היא יוצאת מהניתוח אחרי 48 שעות,
עם תותבות מוברגות קבועות, סגורות ב-35 ניוטון. זה הפנורמי שלה, וזה השיקום הסופי עם גשר חרסינה קבוע. דוגמאות נוספות, מטופלת בת 46, בריאה, דנטל נגלקט, אפשר לראות את החוסר המשמעותי של העצם, חלק מהשתלים לא נספג, וחלק מהשיניים היו בניידות מאוד משמעותית, היא הייתה בקלאס 2, ביקשה לעבור לקלאס 1, זה הניתוח לפני החשיפות, זה כבר אחרי חצי שנה, אפשר לראות איך היא נכנסה ואיך היא יוצאת מהניתוח, זה הגשר הזמני שמשובה, שוב סגור, וככה היא נראית אחרי חצי שנה, אחרי השיקום בעצם, חודשיים אחרי. מקרה נוסף, מטופלת בת 60, גם פה סביר נגלקט, בלסת התחתונה השיניים היו כבר מחוברות באקריל, כי לא היה אפשרות, אתם רואים את ה... בריחה של השיניים קדימה כתוצאה מהעומס הגדול שנופל על השיניים הקדמיות, כי איתם היא אוכלת, אין לשיניים אחוריות, רוב העומס על הקדמיות. גם פה עושים את אותו דבר, total clearance, התקנה של השתלים, הרמות סינוסים, וזו התוצאה המיידית אחרי 48 שעות. המיקום של הלסת הוא קצת יותר אחורי בגלל המיקום של המולטי יוניטים. זה השתלים שבוצעו לה, עם המסך אחרי חצי שנה, וזו המטופלת אחרי 12 חודשים עם הגשר חרסינה. מקרה נוסף, מטופלת בת 49, גם פה חוסר משמעותי של שיניים עם הששת וניידות, ככה היא יוצאת אחרי 48 שעות, ככה היא מסיימת אחרי גשר חרסינה קבוע. עוד מטופל בין 51, בריא, גם פה דנטל נגלקט, מיקום של השיניים, גם פה אותו דבר, המסה מיידית, דוליסטית, ככה הוא מסיים אחרי 48 שעות, זה הגשר הזמני, זה הפנורמי שלו, ככה הוא מסיים הגשר חרסינה, אחרי 8 חודשים, 9 חודשים מהניתוח. מקרים נוספים, גם פה אתם רואים את המיקום של השיניים ואת האובדן של ה-Vertical Dimensions, גם פה אתם צריכים להתייחס לזה וצריך לדעת לקבוע אותם בהתאם, אפשר לראות את הלפני ואחרי. אפשר לרשום משהו? אפשר בסוף, אתה יכול לרשום את זה? אוקיי, בסדר. ומקרה נוסף, פה חשוב לי להדגיש ולהראות, כי היה לי גם תמונה באמצע, שהרבה מאוד פעמים בהמסות מיידיות, זה ניתוח גדול יחסית, ויכול מאוד להיות בהחלט דימומים, וזה לא משהו דרמטי, אבל צריך לקחת את זה בחשבון, שיכול להיות שיתפי דם, וזה בסדר, וזה לא סוף העולם, ואתם רואים שאחרי שבוע זה נעלם, ולמטופל שלום. אז זה גם חשוב מאוד לציין את זה. אתם רואים שהיתרון בעצם של ההמסות, זה שאפשר גם לעשות שינוי של הזווית של המיקום של השיניים. ואת אנשים שמגיעים שהם במראה של קלאס 1 אבל, או קלאס 2 והוא לא אסתטי והשיניים בולטות החוצה, אפשר לשנות את הזווית שלהם ואת המיקום שלהם בהתאם לצורך השיקומי. דבר נוסף שאפשר לעשות המסה איתו זה שתלים קצרים, במקרה של סביר בורן ריזורפשן. אפשר לסגור את המיקרופון? אפשר להשתמש בשקלים בסוג פירמידיון, ולעשות המסע מיידית עם תוצאות לא רעות. השתלים האלה, הטווח שלהם בין 5-8 מילימטר, צריך להשתמש בכלים ספציפיים שלהם בשביל לפתוח את השתל, זה שתל שנכנס סגור ונפתח בעצם והופך למין סוג של פירמידה. בפחות או יותר בהקבלה, שתל של 6 מילימטר או 7 מילימטר הוא שווה ערך ל-11.5, וככה אני מתייחס לזה, ולכן אין שום פחד לעשות המסה מיידית של 11.5 מילימטר. ואני אתן לכם דוגמה גם להמסה מיידית במקרים האלה, זה גבר בן 52, בריא, 15 שנה האחרונות הוא אדנצ'ולוס,
עשיתי לו כבר את הלסת התחתונה, ואני עכשיו מדבר איתכם על הלסת העליונה, כדי להראות לכם את המקרה של המסע בלסת העליונה. אז הוא היה עם תותבת במשך 15 שנה, התוכנית הייתה לעשות 6 שתלי פירמידיון, והמסע המיידית שלהם, לפי הפרוטוקול שהראיתי לכם קודם, 48 שעות אחרי הניתוח, המטופל קיבל את התותבת המוברגת הקבועה שלו, ואותו דבר, פולו-אפ כל חודשיים. זאת הלסת התחתונה שלו שכבר שוקמה, הוא הגיע לניתוח כבר משוקם עם הלסת התחתונה, זו הלסת העליונה, חשוב להדגיש, חשוב להדגיש פה משהו חשוב, זה שהצורה שבה העצם נשארת, זה העצם הבזלית בעצם. העצם הבזלית היא בצורה של משולש, וזה דווקא נורא מתאים לשתלים האלה, שהראש שלהם קצת יותר קטן מהבסיס, כלומר החלק שנפתח הוא החלק שדווקא בחלק הרחב יותר. אתם רואים שיש פה בערך 7-8 מילימטר באזור הקדמי ל6 שתלים, זה לא נראה כל כך בצילומים, אני לא לוקח תמיד את הצילום סיטי כאופציה התורה מסיני עבורי, אני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד פעמים כשאתה נכנס אחר כך לניתוח, אתה מגלה שהעצם היא הרבה יותר טובה בדרך כלל, כן? הרבה פעמים זה גם יכול להיות הפוך, אבל בדרך כלל העצם יותר טובה ממה שבמציאות. אז השלב הראשון היה לו תותבת טובה, שהVD שלה היה תקין, אז השלב הראשון והכי חשוב כשהוא עוד ער, זה לקחת לו VD, להתייחס לזה ולהשתמש בזה אחר כך גם לשיקום הסופי. זאת החשיפה של החניכיים, ערכי הרדמה, מיקום של השתלים, קדיחה, פה יש לנו מקדחים עם סטופרים, אז זה מאוד קל לקדוח ולדעת בדיוק איפה אתה נמצא ומתי אתה נעצר, אלה השתלים שהם במצב סגור עוד לפני שפותחים אותם, זה ההכנסה של השתלים, פה בשלב הזה אני בודק בניתוח גם את הכוח של השתל, לראות מהו היכולת המסע הזה בערך ב-60 יוניטס, מעל 60, זה הרחבה של השתל, אתם יכולים לראות את הטבעות הכסופות שאתם רואים בצילום, הן פתוחות, וככל שאתה סוגר הן הולכות ומתקרבות, שמגיעות למצב של סגור, בעצם השתל סיים את הרחבה שלו, זה המצב הסגור, זה סיום הרחבה, ככה עושים לכל אחד מהשתלים, מחברים מולטי יוניטים לפי הזוויות, זה הדוגמה לאחד השתלים, רוב כל השתלים היו מעל 60, רובם היו 60, הכי קטן היה 66, וזה היה בין 66 ל-75, שזה מספיק מבחינתי להמסע מיידית לכל השישה, מחברים אחר כך את הטרנספרים, פה השתמשתי בטרנספרים לכף פתוחה, גם פה אותו דבר, סגירה של סימפלים, סוגרים את כל החניכיים והכל בצורה נכונה, לוקחים את המידות, שולחים את זה למעבדה, והוא מקבל את הגשר שלו, זה תמונת פנורמית של השישה שתלים בלסת העליונה, וככה הוא מגיע אחרי 48 שעות, זה החניכיים עם הפיברין שכבר התחיל להחלים, וזה התותבת המוברגת הקבועה בלסת העליונה. מקרים קיצוניים יותר, זה בעצם מקרה שככה די מסכם את הנושא עוד לפני שסיימנו את הנושא, אבל זה חשוב לי להראות לכם אותו, זאת מטופלת בת 55 עם יתר לחץ דם, כולסטרול ופיברומיאלגיה, היא בעצם מסכמת לי למה, כי היא קיבלה פחות או יותר את כל מה שאני יכול לתת, כל מה שאפשר היה, המטופלת ביקשה איזשהו פתרון קבוע, ללסת העליונה שלה, עד שהיא תעשה, יהיה לה כסף לעשות גם הרמות סינוסים וכל השאר, היא הייתה כל הזמן עם תותבות נשלפות, והיא גם מאוד היה חשוב לה מראה האסתטי, והיא התחילה לצאת, והיא הייתה גרושה, זה היה מאוד מאוד חשוב לה העניין הזה, ולכן היא לא רצתה יותר משהו זמני, וזה מה שאמרתי גם בהתחלה, הנושא הזה של הביטחון העצמי של המטופל, עם תותבת מיידית, או תותבת זמנית שנשלפת, זה דבר שהוא מאוד מאוד מקשה עליו את הקיום, וזה משהו שחוזר על עצמו עם כל המטופלים. אז התוכנית הייתה לעשות 4 שתלי פירמידיון של 5 מילימטר כל אחד, בלסת העליונה, ולהעמיס אותם, זה לא לפי הפרוטוקול. אמרתי לה שזה משהו זמני, היא לא תוכל לאכול על זה, זה יהיה רק לאסתטיקה, והיא חייבת בטווח הזמן הזה לעשות גם הרמות סינוסים, כדי שאפשר לעשות לה גשר קבוע. והיא הסכימה לזה, זה היה מין הסכם בינינו, כי באמת היא ביקשה ולא היה לה הרבה אפשרויות, היה אחר כך סיפור שעניין פיננסי יותר, האמא שלה נפטרה והיה דילי של שנתיים, לא בגללי,
אחר כך בעצם החמישה מילימטר שתלים האלה בלסת העליונה, הם נשארו למשך שנתיים ונקלטו כולם, וזה היה מוצלח, אבל זה לא היה מתוכנן ככה. אני אראה לכם את התכנון שלה, אתם רואים את העצם, היא ממש ממש דקה, אבל גם הצורה של העצם היא בצורה של משולש, שבדיוק בדיוק מתאים לשתלים. פה אנחנו ממקמים אותם באזורים הקדמיים, היה לי אפשרות פה רק לארבעה שתלים, כמובן שהשתל הזה יצא, ארבעה שתלים בלבד, לא היה פה מקום לשישה, והמסע מיידית. זאת המטופלת, אתם רואים למה אני מדבר עליה, כי היא גם קיבלה שתלים מודפסים, הנה עוד שתל פירמידיון, שתלי אלפא ביוקס רגילים, ואת המסע המיידית של הלסת העליונה על ארבעה שתלים פירמידיון, אחרי שנתיים, זה התוצאות שלה אחרי שנתיים. וככה היא בעצם קיבלה אחרי זה את הרמות סינוסים ואת השתלים, היא השלימה כמובן את הטיפול, ועשתה גם את הרמות סינוסים ואת השתלים באזור האחורי, וזה בעצם מקרה יחסית מורכב שמקבל את המטופלת פחות או יותר את כל הרפרטואר שדיברתי איתו עליכם עד עכשיו. אז לכן אני מציג אותה, כל ארבעת השתלים באזור הקדמי נקלטו פרפקט ומשמשים לשיקום. אז אני כן רוצה לנסות לדבר על הנושא האחרון הכי חשוב, שהוא הנושא של ההדפסות. במקרים של חוסר קיצוני ואטרופי של הלסת העליונה או התחתונה, אז מה זה בעצם patient specific implant? בעבר היו שתלים סאפריוסטליים, זה מין שדרוג שלהם, זה איזשהו מוצר שמשמש לנו במקום ההחלפה של החוסר רקמה או חוסר רקמה קשה במקרה של המקסילופיישל. אם אנחנו מדברים על חירוק פה ולסת, אנחנו עושים עם זה שחזור פנים, אני עושה עם זה שחזור של ארובות, גשר אף, זוויות לסת, הכל. ומשם בעצם למדתי שאפשר גם להביא את זה לרפואת שיניים, בתחום שלי לפחות, אני הכרתי את זה יותר מרפואה של פה ולסת בבתי החולים. משתמשים במדפסת תלת-ממדית, אם אנחנו עושים את זה מטיטניום, זו מדפסת לייזר תלת-ממדית, ובעצם המדפסת הזאת מאפשרת לנו לייצר כל דבר שלא ניתן לבצע שתלים ברמה ורטיקלית, אז אפשר לעשות איזשהו משהו שנראה כמו עוקף עם ברגים הוריזונטליים, ובעצם ככה חוסכים את הפחד מהפגיעה העצבית. המדפסת הזאת, אם אנחנו מתייחסים ללסת, לפנים בכלל, אז לדוגמה אם יש לי עין שהיא ערובת עין או הגלגל העין אחורי כתוצאה מתאונה ושבר של הזיגומה, אז אפשר לקחת את העין התקינה ולעשות סופר אימפוזישן, כלומר להעתיק את הצד התקין לצד הלא תקין, ואז המחשב רואה בדיוק מה חסר, איזה עצם חסרה, והוא מדפיס אותה. יש כמה חומרים, יש פיק, טיטניום, יש פורוס פוליאטילן, כל מיני חומרים. המקור של זה, כמו שאמרתי, עבורי לפחות, אני לא מדבר על המקור ההיסטורי, אבל המקור עבורי היה ממקסילופיישל טראומה, שחזור של מקרים פוסט-טראומטיים. הכרתי את זה עוד בזמנו ב-2014, לפני שש שנים בגרמניה, וראיתי שם שחזורים של ארובות, והיה שם, היה לי רעיון אחרי זה גם להשתמש בזה לשתלים, ולשחזור של אטרופיות של מקסילות ומנדיבולות. השימוש בעיקר בטיטניום זה במדפסת לייזר, היא בעצם יורה לתוך אבק של טיטניום לייזר, שבפיקסל פיקסל מייצר את מה שאתה זקוק לו, ואפשר גם לעשות לזה המסע המיידית. אז בעצם בהתחלה אמרנו זה הגיע מהפה ולסת, אז אתם רואים מקרה, אחד המקרים שטיפלתי בהם מעניינים, זה מקרה של פן פיישל טראומה, מטופל שעבר ריסוק של המנדיבולה, לפורט 2, לפורט 1, שבר זיגומה, זה פן פיישל, זה אומר שכמעט כל הפנים מעורבות בתאונה, פה רואים את הכיבויים שבוצעו ואת הסגירה שלו, כתוצאה מהסגירה והכיבויים נוצרו כל מיני דברים, אחד מהם זה הרחבה של הפנים, ותוצאה שהיא פחות אסתטית מבחינת המטופל, ומראה של סדל נוז, של עוקף כזה, של אף שהוא בזווית שהוא כמו אף עוקף. אז אתם יכולים תכף לראות את התמונות, היה לו בעצם לייטן אופטלמוס בשתי העיניים שלו, ופה זה היה מקרה מעניין, כי אני לא יכול לעשות סופר אימפוזיציה של צד תקין לצד לא תקין, כי שניהם היו פרומים.
הוא לא הסכים לניתוח עם ביי קורונל אפרוץ', בוצע סיגל, שזה לא הגישה הנכונה, אבל זה הגישה היחידה שהוסכם. מה שעשיתי זה לקחתי את העין הפחות פגועה, תיקנתי אותה באופן וירטואלי במחשב, ועשיתי לה מירורינג לצד היותר פגוע. השתמשתי באיזשהו טריק מחשב. את האף השתמשנו בשביל לתקן את גשר האף על ידי פיק, ואני אראה לכם רק את הדוגמה, ככה הוא מסיים, אפשר לסגור את הרעש עכשיו? פה המטופל ככה הוא מסיים את הניתוח, לא שלי, את הניתוח טראומה הראשון שלו, ככה הוא מגיע אליי בעצם, אתם יכולים לראות איך הוא היה נראה לפני, בחור צעיר ויפה, והתוצאה היא ששתי העיניים שלו הולכות אחורה, מאוד אחוריות, אתם רואים את האפפיים, רואים אותם הרבה יותר, זה נקרא לייטן אופטלמוס, שתי העיניים, עם גשר אף שהוא לא ממוקם כמו הגשר אף הזה. אני לא אלאה אתכם ביותר מדי פרטים, זו לא המטרה, אבל תיקנתי את העין הזו בצורה וירטואלית, ועשיתי לה מירורינג לצד הזה, והמחשב תיקן את העין הזאת בהתאם לעין הזאת. גם גשר אף תוקן, ואני אראה לכם ישר את התוצאות, אחרי lateral cantotomy וכל מה שעשינו בנוסף, אז ככה הוא בעצם הגיע אליי, ככה הוא היה נראה לפני הניתוח, לפני התאונה, וככה הוא מסיים אחרי התיקון של שתי ארובות העיניים, עם אפפיים ועם גשר האף. אתם רואים את התוצאה, היא די דומה לתוצאה הזאת, והרבה יותר טובה מהתוצאה הראשונה שהוא הגיע אליה. מקרים נוספים, היו עוד הרבה, אבל אני ממש לא הולך לדבר על זה, זה לא הנושא, אבל זה פצוע סורי שהגיע, אחד המפורסמים יותר, אז כאילו, כן, אני רק מציג בקצרה אותו. קליה שנכנס מהחלק הצדדי ויצא, הוציא את כל הלסת בעצם, אתם רואים ריסוק של כל הלסת התחתונה שלו. בעצם מה שפה אפשר היה לתכנן זה לסת שלמה מטיטניום, וזה הקיבוע שלה בניתוח, ופה רואים את החיבורים של האנטרובליס של הדיגסטריקם. וזה המטופל בסיום הניתוחים, שיש לו בעצם לסת שלמה מטיטניום. אז מהעולם הזה שממנו באתי, חשבנו שאפשר גם לעשות את זה לרפואת שיניים, אני אומר עוד פעם, זה ממני, אני הכרתי את זה יותר מרפואה של פה ולסת, אבל אפשר לעשות גם שחזורים על ידי שימוש באותו טכנולוגיה, בשביל מקרים מורכבים, כמו שיש לך סינוסיטיס כרוני בלסת העליונה, או מקרים של חוסר מאוד מאוד קיצוני בלסת האחורית תחתונה. היתרון של זה, זה שזה חוסך המון זמן, בדרך כלל זה ניתוח אחד, לא צריך יותר מזה, אפשר לעשות את זה גם בדנטל קליניק, או באוטפיישנט סטינג, זה לא משנה, התוצאה היא תוצאה טובה, אפשר לעשות לזה גם מעמסה מיידית, אני אתן לכם כמה דוגמאות קצרות, זאת מטופלת בת 63, בריאה, היה לה חוסר קיצוני במנדיבולה ובמקסילה, והיה צריך פה בשחזור דוליסטי, השתמשתי ב-PSI בלסת התחתונה, אני כרגע מתרכז בלסת הזו, אתם יכולים לראות את המיקום, זה האזורים האלה, פה יש לה ארבעה שתלים כבר שבוצעו שהם טובים, ורצינו גם לעשות שיקום פה, זה שתלים שלא בוצעו על ידי, שכל מיני פינים כאלה שאני לא כך הכרתי, את זה הוצאנו, חלק אישרנו רק בשביל יציבות, אתם יכולים לראות את איך זה נשלח למעבדה, למדפסת, לתכנון, שוב טיטניום, זה הימין, זה שמאל, מטרה זה גם לעקוף את הצו המנדיבולרי, זה הניתוח, פתיחה של האזור, אתם רואים את זה, איך זה מתיישב יפה ושומר על הצו, פה נמצא, זה המנדיבולר נרב, רואים את שלושת החלקים שלו שהוא תקין לחלוטין, והוא בעצם מוגן ממתכת מסביבו, אבל לא פוגע בו. הברגים, המטרה שלי למקם אותם כמה שיותר נמוך, שיהיו באזורים של העצם הבזלית דווקא, ולא בעצם האלוויולרית. זה החורים שעשיתי בשביל אחר כך, בשביל שתל עצם, כדי שיהיה קליטה יותר טובה של העצם. פה זה אחרי השתלת העצם, אתם יכולים לראות את הפאטי שמכסה את כל השתלים. קדימה, אתם רואים את השתלה, את המולטי-יוניטים אלפה-ביו, בשביל השתלים הרגילים. וסוגרים את הכל, אפשר לראות גם בצילום, אין לה פגיעה התחושתית כמובן, זה כל הברגים נמצאים ממש ממש מתחת לעצב. זה הצילום אחרי הניתוח של CT, פנורמי. אפשר לראות את זה גם בשחזורים. ואפשר אחרי זה לומר שהתוצאה היא יחסית יציבה. מקרה נוסף,
אותו דבר, רק קטן יותר, באזור השמאלי אחורי, חוסר עצם שלא מאפשר לעשות שתלים רגילים. בלסת העליונה אני גם אציג לכם את השיקום הרגיל, הסטנדרטי, הרמות סינוסים, שתלים, PRF, PRP, כל מה שכולם משתמשים, אני מניח, יותר טוב ממני. ובאזור האחורי עשינו עם PSI, עם מדפסת תלת-ממדית. זה המקרה, באזור האחורי-שמאלי אנחנו משקמים על ידי שתל מודפס. האזור העליון יש אטרופיה מקסילרית, זה הרמות סינוסים עם PRF ועצם ושתלים רגילים. זה התכנון, אתם יכולים לראות איך זה נראה עם הברגים, בעצם הנה, זו דוגמה קלאסית להראות שהברגים הם הוריזונטליים. הצו נמצא ממש מתחתיי, אז אני שם את השתל המודפס ומקבע עם ברגים הוריזונטלית. פה במקרה הזה מעל הצו, היום אני עושה את כולם, משתדל לפחות לעשות את המתחת לצו. זה הקיבוע, וזה התוכנית הכירורגית, חשיפה של האזור, פתיחה עם שחרור רחב, התחלה יש איזשהו מין פינים קטנים שמאפשרים יציבות של השתל, זה הקיבוע של השתל עם ברגים מהצדדים, אחר כך השתלת העצם סביבו, וסגירה של החניכיים. בלסת העליונה השתמשתי בשתלים לא לצורך המסע מיידית, זה היה שיקום מתמשך, אז זה היה רמת סינוס, שתל עצם עם PRF, למי שלא מכיר זה בעצם לוקחים את הדם של המטופל, מסרכזים אותו במהירות מסוימת, ואז החלק העליון נקרש ונוצרת מין ממברנה שאפשר למוח אותה אחר כך ולהשתמש בה, והיא מכילה הרבה מאוד growth factors, שמאוד מאוד עוזרים בעיקר לריפוי של רקמה רכה, אפשר לערבב את זה עם PRP ועצם, ולעשות גם מין גוש כזה של עצם, שמאוד נוח אחר כך לשחק איתו, וגם ה-PRF עצמו מאוד עוזר לשיקום ולרקמה רכה. השתלים פה זה אייס, זה השתלים שאני לא משתמש כוח למסע איתם, ממקם אותם בלסת העליונה, השארתי את השתל הישן שלה לצורכי תותבת זמנית, אני כבר לא עושה את הדברים האלה, זה היה רק כדי להראות לכם את השתל המודפס, וזה גם השיקום הסופי של המטופלת. היתרונות שלו בעצם זה מהיר יחסית, הרבה יותר זול מאלטרנטיבה, אפשר לעשות אותו בקליניקה, לא צריך עוד ניתוח באתר אחר בשביל השתלת עצם, פחות סיכון לפגיעה עצבית, יחסית ללטרליזציה או בון גרפטינג, ואפשר לעשות לזה המסע מיידית, אם אתה מעוניין בזה, אם אתה זקוק לזה. לסיכום, במקרים של דפקטים קטנים בעצם, אפשר להשתמש או בשתלים קצרים, או לבנות את העצם ממברנת טיטניום, או להשתמש בשתל מודפס, הכל מאוד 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 תלוי במקרה. כלומר, אתם צריכים כן להשתמש בכל הכלים שברשותכם, כדי לעשות tailored medicine, שזה בעצם ה-take home message שאני חושב שהוא הכי חשוב מכל ההרצאה הזאת. במקרה של דפקטים מאוד מאוד גדולים, שתלים קצרים זה אופציה, PSI או לטרליזציה, עם bone grafting, לפעמים אין ברירה וצריך לעשות את זה. אנחנו משתדלים לא לעשות את ההירואיקות האלה, כי אפשר לפתור את הבעיה בצורה פחות מורבידית למטופל, זה תמיד עדיף. מקרים של ביימקס, הכי חשוב, הפיטפולס זה ה-VD, אם יש לך אפשרות, אז כן תעשה רג'יסטרי של ה-VD על ידי התותבת שלו, אם אין, אז צריך לדעת איך להפיק אותה, אחרת יהיו כאבים במפרקים ובעיות של כל המערכת המקסילופציאלית. הדרישה היום היא דרישה אסתטית להמסה מיידית, ואז לכן צריך לקחת שתלים שהם ספציפיים להמסה מיידית, כמו ה-SPI או ה-NEO במקרה של Alpha Bio, שתלים קצרים, או PSI, שגם אותם אפשר להמיס. ובעצם עוד פעם, זה ה-take home message, ה-tailored medicine, זה העתיד, לא למי שיש פטיש ביד, כל דבר נראה כמו מסמר, אני למדתי לעשות שתלים, אני עושה רק שתלים, לא מעניין אותי באיזה מצב זה קורה, אלא באמת, שיהיה לכל אחד מהרופאים, זה המסר שלי, איזשהו כלים, ארסנל של כלים להשתמש בהם, ולהתאים את המקרה למטופל, לשחזור ולשיקום הכי יעיל והכי מהיר, עם כמה שפחות מורבידיות. תודה רבה לכולם.